שלום לכל הצדיקים היקרים והמתוקים והאהובים. אנחנו כאן מול רבי שמעון בר יוחאי. כל הצדיקים איתנו, הארי הקדוש, רבי יוסף קארו, רבי אלעזר הזכרי. ואנחנו זוכים פה באמת להתמלא בקדושה ותורה של כל הצדיקים. ומכוח כל הצדיקים כאן, אנחנו רוצים להתחזק בכמה נקודות, גם כשאנחנו לא בישיבה, אנחנו תמיד תמיד מחוברים לצדיקים, לתורה, לשם יתברך. וצריך לזכור, אנחנו עכשיו בימים שבאמת המצווה היא לזכור את יציאת מצרים. ובכנות זה קצת רחוק, כאילו עבדים היינו לפרעה במצרים. זה רחוק, אבל באמת נראה לי שעיקר הנקודה לזכור ולהפנים כמה השם אוהב אותנו, כמה השם שמח בנו, כמה השם רוצה לגאול אותנו, איך השם אוהב אותנו, לקח אותנו באמת מכור ההיתוך במצרים, הוציא אותנו, למרות שאנחנו יודעים שעם ישראל היו במדרגה לא הכי הכי גבוהה, עלה לו עובדי ועלה לו עובדי, אבל כשאנחנו אומרים בני בכורי ישראל, כמה אני אוהב אתכם. ואני חושב שהנקודה הזאת היא צריכה ללכת איתנו חזק, כל הזמן, כל מקום שאנחנו נמצאים, עם המשפחה, עם החברים, בטיולים, עם המצות, ההכנות, הניקיונות, אנחנו מנקים את מה אנחנו מנקים. אנחנו רוצים להיות נקים לפני השם, כי אנחנו יודעים שהשם אוהב אותנו, השם שמח בנו, השם קרוב אלינו. והאהבה הזאת היא צריכה ללוות אותנו כל רגע. ומתוך האהבה הזאת, לגשת לניקיונות, לעבודות, לשמחה, לשירים. כמו שאומר לנו רבי אלעזר הזכרי כאן, שאיזה מצוות עשה כל כך גדולה וחשובה מקיימים, כאשר אנחנו שרים, שירים לכבוד השם, שירים שאנחנו כל כך אוהבים, קיימים מצוות ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. כי זה דרך אהבה. לשיר ולשורר. אז זה מה שצריך להיות תמיד בלב שלנו. אנחנו לפני פסח. פסח זה זמן שבו צריך קודם כל להקריב קורבן, קורבן פסח. יש לנו מצווה מן התורה, מצווה כל כך חשובה ששקולה כמו מצוות ברית מילה, רק שהיא מצווה כללית של כולם ביחד. וכמה השם רוצה שנחזור אליו, נחזור להר הבית, נחזור לבית המקדש, זה נובע מאותה נקודה. אם אנחנו יודעים שהשם אוהב אותנו, אנחנו מרגישים את זה, אז נבוא על המשכנותיו, נשתחווה לאדום רגליו. אנחנו רוצים לשוב אליך אבא, רוצים להיות קרובים, רוצים ממש כמה משה רבנו מבקש לראות פני השם, פנים אל פנים. אנחנו מבקשים אבא, תחזיר אותנו לחצרותיך, תחזיר אותנו לעיר מקדשך. מהמקום הזה, מהתשוקה הזאת להשתדל, ללמוד, להתפלל, להתחזק. ויהיה רצון שישרה לנו שכינה ושמחה וקדושה, שהוא יזכה כל אחד, לקדש שם שמיים בכל מקום שהוא נמצא, ויהיה השם עמנו זכה, לחדש את עבודת המקדש, לעלות להר הבית בקדושה וטהרה, להקריב קורבנות, ולראות את כל עם ישראל שווים אל השם כאיש אחד בלב אחד, השתה בעגלה ובזמן קרב. אשריכם.